אהלן לכולם, איזה כיף שאתם פה. ממש ממש שמח שאתם כאן. אם אתם פה, זה אומר שאתם מבינים שאנחנו נמצאים באיזושהי נקודת מפנה, אולי כבר עברנו את נקודת המפנה, בכל הנושא של AI וההשפעה שלו על עולם התעסוקה, ההשפעה שלו על עולם הלמידה, ההשפעה שלו על החיים שלנו באופן כללי. אז לי קוראים אלעד ציון, אני הולך ללוות אותך היום, ולפני שאנחנו מתחילים, אני רוצה לדבר איתכם על שני דברים מאוד מאוד חשובים. אנחנו נמצאים היום בנקודה שהיא דרמטית בהיסטוריה. והדבר הזה משפיע לא רק על שוק התעסוקה, הוא משפיע גם על השוק שבו אנחנו חווים את חוויית הלמידה. וכולנו יודעים מה זה זום, וכולנו יודעים מה זה שיעורים דיגיטליים, וכולנו יודעים מה זה לצרוך משהו באופן פסיבי. זה לצפות בנטפליקס, זה להאזין לפודקאסט. זה לא מה שאתם הולכים לעשות היום. היום אתם הולכים לעבוד. היום אתם הולכים לאמץ את המוח. היום אתם הולכים להזיע ברמה המנטלית. ובשביל זה, חבר'ה, מה שאני רוצה לבקש מכם, זה להצטרף לאפליקציית הוובינר. אפליקציית הוובינר עכשיו משודרת לכם דרך הצ'אט, ובקישור הזה אתם יכולים להיכנס אליו דרך הנייד שלכם, או אתם יכולים פשוט לפתוח חלון נוסף. כן, זה בסדר, אפשר לעשות חלון ליד חלון, ומי שלא יודע לעשות את זה אפשר לג'נגן בין החלונות, אין עם זה שום בעיה, ואני שם לכם עכשיו את הקישור. מה אתם הולכים לראות שם באפליקציה הזו? אוקיי, לאט לאט אנחנו נעשה את זה, שימו לב. מה שאתם הולכים לראות זה את הדבר הבא. יופיע לכם הכותרת וובינר בנושא עתיד הלמידה. אתם מכניסים את השם שלכם בחלון הזה שנמצא כאן, אתם מכניסים את השם שלכם, תוודאו שהשם שלכם הוא בעברית או באנגלית, רק שזה לא יהיה ג'יבריש, שנדע מי אתם ומה אתם, ואתם מצטרפים לסשן. הדבר הזה הולך להעצים את חוויית הלמידה שלכם ברמה מאוד מאוד משמעותית, כי זה מאפשר לכם לעשות שני דברים. דבר ראשון, זה יאפשר לכם כל הזמן לשאול שאלות. אתם מכירים את זה שבוובינר רגיל או בשיעור זום רגיל, אף אחד לא רוצה לעצור לשאלות. ואותי זה מטריף. אנחנו נמצאים בשנת 2026, אנחנו חייבים לעצב חוויית למידה שונה עבור התלמידים שלנו, לא משנה מה גילם. תמיד רוצים לשאול שאלות, ומי ששואל שאלות הוא מי שלומד בצורה הכי טובה, כי הוא מתבסס על הלמידה האקטיבית שלו. ולכן חבר'ה, אתם תוכלו לשאול שאלה כאן בתיבת הטקסט שנמצאת למטה, אוקיי? ונחשו מה יקרה ברגע שתשאלו שאלה. אני לא הולך לעצור את הוובינר, אוקיי? אתם תקבלו תשובה מהעוזרים שלי. בכמה שניות הם יגיבו לכם על השאלה ששאלתם. ואם הם לא ידעו, הם יגידו, אנחנו לא יודעים, אולי תמתינו להמשך הוובינר של אלעד. אז אם יש לכם את הצורך הזה, לשאול שאלה, תשחררו את הצורך הזה, תשאלו את השאלה, אם זה וובינר מוקלט עבורכם, אתם יכולים גם לעצור אותי ולשאול את השאלה. חשוב שתהיו מרוכזים בוובינר, לא במצגת, תהיו מרוכזים בעצמכם, ואתם תצטרכו חבר'ה להביא מעצמכם כדי לקחת משהו מהוובינר הזה. אחרת זה סתם עוד האזנה פסיבית, כמו צפייה בנטפליקס, ואז פשוט אין לכם מה להיות פה, כי כל הרעיון הוא שתיקחו מפה איזשהו משהו שתוכלו ליישם בהמשך. בנוסף חבר'ה, יקפצו לכם כל מיני שאלות כדי שתוכלו להגיב. אתם תוכלו להגיב ולא רק לשאול שאלות בצ'אט, אתם תוכלו להגיב לשאלות שאני שואל במהלך הוובינר. וברגע שהשאלות האלה תקפוצנה לכם, אתם תוכלו לענות ולראות גם מה אחרים עונים, אוקיי? והתגובות שלכם הם חלק מהחוויה השיתופית שלנו והחוויה התקשורתית עד כמה שאפשר לבצע אותה בשיעור, בין אם מדובר בוובינר מוקלט ובין אם מדובר בוובינר בלייב, אוקיי? אז אנחנו עכשיו חוזרים אל המצגת, ואני מקווה מאוד שכולם פתחו בקישור שמופיע בצ'אט. סליחה על ההקדמה הארוכה, כשאני מעביר שיעור לתלמידים שלי, אז הם כבר יודעים שהם צריכים להיכנס לשיעור, לסשן של השיעור, ושם הקסם קורה, חבר'ה, שם הקסם קורה, ובכיוון שזה פעם ראשונה, אז לוקח לזה קצת יותר זמן. אוקיי חברים, אז אנחנו מתחילים, ואני רוצה לדבר איתכם על הצונאמי הדיגיטלי, שבעצם כולנו מרגישים אותו. חלקנו מרגישים אותו יותר, חלקנו מרגישים אותו פחות. שוק התעסוקה בשנת 2026, הדבר הזה זה לא משהו עתידי, זה קורה עכשיו. אני חושב שיש פה איזושהי תחושה שיש לה AI, תחושה של הייפ. מה זה אומר הייפ? הייפ זה אומר שוואלה, זה לא כזה כמו שעושים ממנו. אבל לדעתי, זה הרבה מעבר למה שעושים ממנו. כי אנחנו רואים תהליכים שכבר קורים, ואני חושב שאנחנו נמצאים בתקופה דרמטית שבה מה שיהיה, חבר'ה, הוא משהו שקורה כבר עכשיו, הבוקר. כל מי שהולך לעבודה בתחום הגרפיקה, בתחום הקוד, ובתחומים נוספים, בתחום השיווק, בתחום השירות לקוחות, לא יודע מה יהיה איתו. זו תחושה מאוד מאוד מפחידה, ואנחנו נמצאים פה בשביל הילדים של כולנו. כל מי שיש לו פה ילד, בטח אם יש פה טינג'רים בגילאים 11 עד גיל 16,
הוא צריך לדעת שהילדים שלכם נמצאים פה במסלול ההתנגשות, והשאלה היא, האם הם מוכנים, האם אתם בתור הורים עושים משהו בשביל שהם יהיו מוכנים, והאם מערכת החינוך שלנו עושה משהו בשביל שהם יהיו מוכנים. אז מה המציאות החדשה? המציאות החדשה, אנחנו מכנים אותה כוח עבודה של הרפאים. מה זה אומר רפאים? זה אומר המכונות. המכונות יכולות להחליף היום כמעט כל פעולה שבאופן מסורתי היה עושה האדם. זה לא אומר שלאדם איבד לגמרי את כל סוגי המשרות והתפקידים שלו, אבל אנחנו באמת לא יודעים עד לאיפה זה יגיע, כי מבחינת אינטליגנציה רגשית, מבחינת אינטליגנציה IQ מה שנקרא, המכונה כבר עברה את האדם, אוקיי? אז אנחנו רואים שמקומות עבודה רבים עוברים תהליכים דרמטיים, הפריון עולה, חברות מדווחות על זה שעם פחות עובדים הם עושים הרבה יותר, וזה דבר שהוא מאוד מאוד משמעותי. באופן עקרוני, אפקט ה-70% אומר שסוכנים אוטומטיים, מה שאנחנו קוראים ה-agentic period, התקופה של הסוכנים האוטומטיים, מחליפים פעולות רפטטיביות, פעולות שחוזרות על עצמן, שהיו מבצעים אותם אנשים. לדוגמה, בן אדם היה מגיע לעבודה, כותב קוד, היה מגיע אחרי חודש לדדליין שהיו מציבים לו. היום היה יכול לעשות את זה בכמה שעות, הוא לא הולך לנוח. אז אנחנו רואים היום שמהמשרות ההתחלתיות, 70% ממשימות הג'וניור בתחומי הקוד, הבדיקות והניתוח, מוחלפות על ידי AI. חברים, אני רוצה רק לבקש מכם משהו חשוב, אוקיי? ויכול להיות שגם אני, בגלל שזה משהו שאני עושה בפעם הראשונה בצורה של וובינר, ובדרך כלל אני עושה את זה בצורה שהיא לקבוצות יותר קטנות של אנשים, אני רוצה לקבל מכם איזושהי תחושה, איזשהו וייבס לגבי המטרה שלכם. מה המטרה שלכם? ולכן עכשיו אתם יכולים לגשת אל הצ'אט ולכתוב לי, למה אתם פה היום? למה כל כך חשוב לכם להיות פה היום? מה המטרה שלכם כשהגעתם לוובינר הזה? כל תשובה יכולה להיות נכונה. ולמה זה חשוב? ברגע שאני מציב את המטרה כמשהו שאני מציב אותו, ואני באמת, עוד לפני שאנחנו נמשיך בשיעור, אתם תענו לשאלה הזאת, אתם תוכלו להתייחס לוובינר הזה בצורה שמותאמת לכם. כל אחד יכול להיות שיש לו מטרה שונה. אני בתור הורה יכול לחשוב שהמטרה שלי פה היום היא לראות לאן השוק הולך. אולי אני בכלל לא מודע, אולי אני בכלל לא מעורה בכל מה שקשור ב-AI. אם אני מעורה בכל מה שקשור ל-AI, אולי אני לא מודע לכמה דרמטי זה, ולכן זו המטרה שלי. אולי המטרה שלי היא לראות האם באמת לנוער של היום יש פתרונות הולמים במערכת החינוך. אז כל הדברים האלה אני רוצה שתרשמו לי כאן במטרות שלכם, ובסופו של דבר, אחרי הוובינר אני מבטיח להעביר לכולם איזושהי אפליקציה שתראה לכולם את התשובות של כולם, ואתם תוכלו לראות איפה אתם נמצאים, ואולי גם להסתכל על מטרות של אחרים, אבל כרגע חשוב לי שבאמת תביאו את עצמכם כמה שיותר. הנה אני כבר רואה שחלקכם מתחילים לרשום לי שם בזה, ויש פה דברים נהדרים חבר'ה, יש פה דברים נהדרים, ושוב מי שרואה וובינר מוקלט לא רואה את הדברים שאני רואה עכשיו. הנה יש פה למשל, זהבה כותבת לנו, אני נמצאת פה היום כי אני רוצה לדעת איך הבן שלי אמור ללמוד במאה ה-21. וואו, איזה תשובה מעניינת, אפילו לא הגענו לנושא של מערכת החינוך, וכתבת את זה, וירון כותב לנו, אני בכלל לא מעורה בכל מה שקשור ל-AI, ואני רוצה ללמוד עוד דברים על זה. שימו לב שההערות שלכם קופצות, וכולם יכולים לראות אותם. אז תודה רבה על התשובות, אני לא הולך להקריא פה את הכל, כי באמת אני רוצה להתקדם עם המצגת, ולהריץ את הדברים. אז המנכ"ל של חברת NVIDIA, שעשתה הרבה מאוד אנשים עשירים בשנתיים שלוש האחרונות, הוא בעצם אומר שהיכולת לכתוב קוד היא לא עוד יתרון תחרותי, היא הופכת להיות כמו לדעת לקרוא, אוקיי? היא בסיסית אבל לא מספיקה. תכף אנחנו נבין מה זה אומר שהיא כבר לא מספיקה. למה היא עדיין חשובה אבל היא כבר לא מספיקה, אוקיי? אז שימו לב חבר'ה שאני רוצה לדבר איתכם כרגע על איזשהו מקרה שקרה בשתי חברות שאחת מהן יותר מוכרת, היא החברת זאפייר שעוסקת באוטומציות, והחברה השנייה היא חברת קלרנה שאני באופן אישי לא הכרתי, אבל מה שקורה בחברות הללו זה דבר דרמטי. שתי החברות הכפילו את ההכנסה לעובד תוך צמצום דרמטי של כוח האדם האנושי. ורק משרות אסטרטגיות נשמרו. משרות אסטרטגיות, מה זה אומר? זה אומר משרות שמסתכלות על הארכיטקטורה של זרימות העבודה של החברה. כלומר, הם לוקחים, במקום לקחת ג'וניורים, במקום לקחת את כל האנשים שאחראים על העבודה, נקרא לזה העבודה השחורה יותר, הם לא צריכים את זה, כי ה-AI החליף, ובעצם נשאר האנשים שמתווים את האסטרטגיה, את המדיניות, את התמונה הגדולה, אם תרצו. אוקיי? אז זה קרה בשתי החברות הללו, ומה שקורה מבחינת הקיצוצים בתוכן ובשיווק, ואנחנו מדברים רק על חברות, מה שנקרא מעולם ההייטק, שזה חברות סטארט-אפ, חברות שאפילו חברות מובילות בתחום
השירות לקוחות לחברות הייטק, חברות שעושות CRM, מערכות ניהול לקוחות, חברות של של ראיית חשבון, המון המון חברות שפשוט הבינו שהם לא צריכים את כל העובדים בשביל להשיג את אותה תפוקה, ואם הם רוצים להגדיל את התפוקה, הם בעצם מלמדים את העובדים שלהם לעבוד יותר טוב ביחד עם ה-AI, והנושא הוא ביחד עם ה-AI. זה לא אחד במקום השני, זה מדובר פה על איזשהו מכפיל כוח, ותזכרו את המילה הזאת, את צמד המילים הללו, מכפיל כוח. אני אחזור על זה שוב, מכפיל כוח. מה שפעם היה רק האדם, לא מספיק. AI לבד, לא מספיק. השילוב ביניהם, האינטגרציה ביניהם, היא כרגע מה שאנחנו מכנים, האנשים הראשונים שידעו איך לעשות את זה בצורה הטובה ביותר, הם אלה שירוויחו הכי הרבה, בטח ברמה הכלכלית, אבל לא רק, בשנים הקרובות. אז חבר'ה, עד עכשיו אני רוצה רק לראות את התגובות שלכם, האם הכל בסדר, האם זה מעניין, האם אתם בווייבס טובים, תרשמו לי בצ'אט ותראו גם מה אחרים מרגישים. ואל תדאגו, אני לא רואה מה שאתם רושמים בצ'אט. עכשיו, אני כרגע רץ עם המצגת, אבל אני כן רוצה שתהיו אקטיביים, ואני כן רוצה שתשתפו, ואני כן רוצה שאחרים גם יראו מה אתם רושמים. זה בסדר גמור, חבר'ה, אם אתם עוצרים אותי ואתם רושמים משהו בצ'אט, אם זה בוובינר מוקלט. בסדר? זה בסדר גמור, אני לא נעלב, הכל בסדר. אז מה בעצם קורה? ה-AI, אנחנו קוראים לזה the big switch, ה-AI לא מחליף אנשים, אוקיי? עדיין לא לגמרי, זה נכון במובן חלקי, כי במובנים מסוימים הוא כן מחליף אנשים, בהרבה מאוד תפקידים שהם כביכול תפקידים יותר זוטרים, אבל מה שאנחנו רואים קורה זה שאנשים שיודעים לעבוד עם AI בצורה היעילה והנכונה, כזו שמביאה להגדלה בתפוקה של העסק או של החברה שבה הם עובדים, או אם הם יזמים, עסקים שלהם, הם מחליפים אנשים שלא יודעים לעבוד עם ה-AI, וזה הבחנה שחשוב מאוד לבצע, אוקיי? אז מי שמבין AI להחליף מי שלא, וזה בעצם משהו שאנחנו יכולים להצביע עליו כרגע. אנחנו לא ניכנס לנושא של שכר, כי זה כרגע לא מעניין אותנו, אבל אנחנו כן נראה שיש לנו את השני, נקרא לזה שתי תפיסות. יש את התפיסה שאומרת, AI הוא לא כזה מה שעושים ממנו, AI עדיין לא מסוגל להחליף את הבן אדם, ועדיין יש מקום לביצועיסטים, אלה שהיו של הניסיון, אלה שצברו הרבה מאוד ניסיון, ואלה שיש להם הרבה מאוד ידע, זה הכל נכון, אבל אנחנו יודעים שגם אם ניקח בן אדם שיש לו את כל הדברים האלה, וניקח בן אדם שיש לו את כל הדברים האלה ביחד עם ה-AI, אז זה לא ספק, אדריכל ה-AI הוא זה שישמור על המשרה שלו, או ייכנס למשרה שלו. אז מה הם שלושת הצעדים הדחופים עבורכם כרגע להיום, לפני שאנחנו ממשיכים בשאלות הבאות שיהיו באפליקציה של הוובינר? אז קודם כל, תהיו קצת יותר מעורבים, אוקיי? אנחנו מבחינים בין הורים מעורבים לבין הורים שותפים. רובנו הורים מעורבים, אנחנו שואלים את הילד איך היה בבית ספר, ואנחנו לא שואלים אותו שאלות של באיזה צורה למדת, אוקיי? ואיך אתה מרגיש עם מה שלמדת, והאם אתה מרגיש שמה שלמדת תורם לך בחיים? אני יודע שאלה שאלות שמכניסות אתכם ואת הילד לפינה שהוא לא בהכרח בא לכם. אתם עסוקים ויש לכם דברים על הראש, ואולי גם חלקכם חשופים לסכנות של ה-AI, והכל מובן והכל טוב, אבל תתחילו לטפטף את זה לאט לאט. דבר שני, להיחשף לכלי AI אמיתיים, אבל לא בצורה של לרשום ל-AI שאלה בשביל לקבל תשובה, או לרשום ל-AI איזשהו, אני יודע מה, לצלם לו שיחה שהיה לכם בוואטסאפ, ומה דעתך איך אני צריך להגיב לחבר הזה, אוקיי? זה השימושים המאוד בסיסיים, ואני אקרא להם הטיפשיים של ה-AI, בסדר? אני לא חושב שזה מה שאנחנו רוצים לקדם בעולם הלמידה של הילדים שלנו. והדבר החשוב ביותר זה להשקיע במיומנויות אסטרטגיות, תכף אנחנו נמשיך לגבי זה, אבל אני רוצה לשאול אתכם חבר'ה, האם כרגע יש לכם שאלות, משהו לא ברור, האם אתם נהנים, האם אתם חושבים שזה דברים שהם חשובים, או שהם נראים לכם משהו שהוא מובן מאליו, האם זה משהו שמבחינתכם משהו פה חידש לכם, אוקיי? אני אשמח לשמוע ולראות באפליקציה. אחלה, חבר'ה, תודה רבה, תודה. תודה על הפרגונים. אוקיי, סבבה. צחי, בסדר, חכה, רק התחלנו את המצגת, אל תברח עדיין, הכל טוב. המצגת הזאת היא מצגת, יש לנו עוד 20 דקות, אז אם לא חידשתי לך שום דבר זה בסדר, תכף נגיע לדברים היותר מעניינים. אז חבר'ה, הדבר האחרון שאני רוצה שנגיד לכם לפני שאנחנו נמשיך הלאה, זה אתם יודעים, הזמן הוא אפשר כאילו לשים את הראש באדמה ולהגיד אוקיי סבבה, זה דברים שיבואו עם הזמן, אבל אני לא בטוח שכרגע זה הזמן עובד לא לטובתכם ולא לטובת הילדים שלכם.
ההחלטה שלכם צריכה להיות מבוססת על זה שהצונאמי הזה כבר כאן. והצונאמי הזה ייצור משבר מאוד גדול בשוק התעסוקה, בשוק החינוך, בשוק הלמידה, וכנראה שככל הנראה, לפי כל התחזיות, יהיה פה הרבה יותר רע מאשר שיהיה, ורק אחר כך יהיה יותר טוב. רק אחרי שהחברה תלמד להתמודד, המערכות הממשלתיות ידעו להתמודד עם כל שיעורי האבטלה, יהיה פה יותר טוב. אבל אנחנו נמצאים פה היום בשביל הילדים שלנו, והילד שלכם נמצא במערכת שלא מכינה אותו למה שקורה היום, לא כל שכן למה שיקרה לשוק העבודה כשהוא יסיים ב-2032 לצורך העניין. אז יש פה בעיה ששוק העבודה משתנה כבר עכשיו, ויש לנו הזדמנות שמי שמבין AI מרוויח מהעניין, והפעולה היא לאט לאט, שיחה, חשיפה, השקעה, ולהתחיל כמה שיותר מהר. אוקיי חברים, אז אנחנו רוצים להמשיך ולדבר על מערכת החינוך. מערכת החינוך שיש לכם... מעולה. אז מערכת החינוך שלנו מכינה אותם לעולם שכבר לא קיים, זה בעצם הנקודת מוצא שלנו שאנחנו ממשיכים הלאה. האם אתם חושבים, תרשמו לי בצ'אט, האם אתם חושבים שמערכת החינוך מכינה את הילדים שלכם לעולם היזמות והתעסוקה וההשכלה, לא של בעוד כמה שנים ולא של היום? האם אתם חושבים שמערכת החינוך התפתחה מאז השנים שבהם אתם למדתם? ותרשמו לי גם האם אתם חושבים שמערכת החינוך מכינה אותם לעולם שכבר קיים היום, ואני לא מדבר על מה שיהיה בעוד 5 שנים. הילד שלכם בן 12, אני לא מדבר על מה שיהיה בעוד 10 שנים, מדבר על, נניח עכשיו הוא יוצא ממערכת החינוך, מסיים את הצבא, בעזרת השם, בבריאות טובה, עושה טיול, ומתחיל את החיים האמיתיים. מה אתם חושבים חבר'ה? תענו לי בבקשה, ופה אני רוצה לראות מבול של תשובות חבר'ה. אתם אקטיביים, אתם יוזמים, אתם משתפים, ואתם רואים גם מה אחרים כותבים. כי זה סופר סופר קריטי ללמידה שלכם, ולזה שאתם תוציאו משהו מהוובינר הזה, בסדר? מהמצגת הזאת. כן חבר'ה, אני מחכה לראות את התשובות שלכם. יופי, מעולה, מעולה. חבר'ה, תשובות טיפה יותר עם בשר. לא, מה פתאום? צוחקים לי, רושמים לי, חבר'ה, עזבו, תרשמו מה לדעתכם קורה, מה לדעתכם צריך לקרות, האם היא מכינה, לא מכינה. אתם יודעים מה? בואו נוסיף עוד משהו. בואו תכתבו לי גם איזה מקצוע מבחינתכם, או איזה קישור חסר לילדים שלכם בשביל להצליח במאה ה-21. תבחרו אחד, השכלה פיננסית, תקשורת מקרבת, ניהול זמן, תכנון זמן, כל דבר, ללמוד איך ללמוד, כל דבר שאתם רואים לנגד עיניכם, תכתבו. זה סופר קריטי, ואני אשמח מאוד לדעת מה דעתכם. מעולה חבר'ה, מעולה, יופי, תודה רבה. תודה רבה על זה שאתם משתתפים, אין לכם מושג כמה זה עוזר, ואני מקווה מאוד שאתם רואים, אני מקווה מאוד שאתם רואים גם את התשובות של האחרים, זה מעולה חבר'ה. אוקיי, אנחנו ממשיכים חבר'ה עם הנושא של מערכת החינוך, ודיברנו על זה שמערכת החינוך נבנתה לאחרי המהפכה התעשייתית, אוקיי? איפה שהיה עידן של יציבות, זוכרים שאנחנו היינו ילדים, אז היינו שואלים את ההורים שלנו, והם אומרים לנו, אתם צריכים להיות עורכי דין, רופאים, כל טוב ויפה. אחר כך התקדמנו, אמרו לנו, אנחנו צריכים ללמוד מחשבים. זוכרים שהתחילו להיכנס השיעורים האלה של פרולוג ושל פסקל, ומה זה הדבר הזה לעזאזל? מה זה הדבר הזה? עזבו אותי, תנו לי ללמוד אזרחות ולסיים את התיכון בשקט. מה זה כל המגמות האלה? אז אלה שעשו את השינוי כמה שיותר מוקדם, הטיפוסים שבסופו של דבר, בדרך כלל אנחנו קוראים להם, מכנים אותם יותר ריאליים, אוקיי? הם אלה שמבחינתם המעבר הזה היה יותר פשוט, הפכו להיות היום המובילים, או אלה שמקבלים שכר מתגמל מאוד בחברות הייטק, והם מה שקוראים ה-early adopters, הם מה שאנחנו קוראים החבר'ה שקצת לפני שהעקומה, ממש קצת לפני שהעקומה הגיעה לשיא, קפצו על העגלה והרוויחו מזה חבל על הזמן. אוקיי? אז איפה נמצא הפער הזה? אוקיי? הפער הזה מטריד מאוד, כי היום תואר ראשון בממוצע בישראל אורך 4 שנים, אבל אנחנו נמצאים בתקופה שבה המודלים מתעדכנים כל 3 חודשים. איזה 3 חודשים? הרבה פחות, אוקיי? וסיליבוס אקדמי מתעדכן כל כמה שנים. אז ככל הנראה, בסופו של דבר, למישהו שם יפול האסימון במערכת החינוך הפורמלית, לא רק בישראל, אלא בכל העולם, שהיא חייבת להדביק את הפער בצורה מסוימת, היא לא תצליח להדביק את הפער, כמו שאף פעם האקדמיה והמשפט לא מצליחים למשל להדביק את הפערים בטכנולוגיה, אוקיי? אבל אתם צריכים להבין שמי שמסיים תואר ראשון היום, אין לזה שום משמעות. אין לזה שום משמעות, לא לתואר ראשון ולא לתואר שני, ויש כאלה שאומרים שלמידה פורמלית, לצורך העניין, היא כבר פסה, אין לה שום משמעות.
אוקיי? אנשים כבר לא יחפשו מי שיש לו את התעודה הזאת שנקראת תואר ראשון. ואני יודע שלאנשים שגדלו עם המיינדסט הזה, קשה מאוד לשנות את זה, קשה מאוד להאמין בזה, כי הם חושבים שה-AI הוא נופח מעבר לכל פרופורציה. עכשיו, אני לא אומר אני לא חושב שכל מה שאני אומר הוא יקרה ב-100%, אבל אני בסך הכל השליח, אל תכעסו עליי, אני אספתי את כל מיני דעות וכל מיני דברים שאנשים עושים, וזה המגמה. המגמה היא שבסופו של דבר לא תהיה ברירה. הלמידה תצטרך להשתנות, יכול להיות שהלמידה לא תהיה מבוססת תוצאות, יכול להיות שלא תהיה מבוססת מבחנים, זה דברים שכבר מזמן היום אמורים להשתנות, וצריכים פשוט ללמד את הילדים שלנו לצאת החוצה במערכת החינוך עם יותר כישורים, לא עם בגרות 120, ולא עם פסיכומטרי 700, אלא פשוט עם יותר כישורים להתרגל ולהסתגל, מה שאנחנו קוראים להיות יותר אדפטבילים לדברים שמביא ה-AI. אז מה זה אומר בפועל? במערכת החינוך כלים שלמדו בשנה א' כבר לא קיימים בשנה ד', מקצועות שלמים נעלמים תוך כדי הלימודים, השוק דורש מיומנויות שהסיליבוס בכלל עדיין לא התחיל להכיר, והורים משקיעים עשרות אלפי שקלים רק בשביל שהילד שלהם יסיים תואר ראשון שאין לו שום משמעות. אוקיי, אז כשבינה מלאכותית משנה את פני התעסוקה העולמית, משרדי חינוך ברחבי העולם בוחרים בתגובה הפשוטה ביותר, או לקפוא על שמריהם מה שנקרא, או לאסור. בוא נחסום את ChatGPT, בוא נחסום כלים דיגיטליים, נגביל אותם, נחרים טלפונים. אתם יודעים שיש בארצות הברית בית ספר שהרעיון שלו הוא במקום שתלמיד יבוא ובעצם לוח הזמנים שלו יהיה בצורה המסורתית מ-8 בבוקר עד 3, הוא מגיע לבית ספר, מ-8 עד 8 וחצי עושים איזושהי סדנת מיינדסט בשביל לעורר את המיינדסט של התלמיד שאולי הגיע מהבית עם תחושות לא טובות בגלל כל מיני דברים שקרו, ומכינים אותו, מה שנקרא מחממים אותו לזה שהוא יכול הכל, אוקיי? ואחרי זה במשך 2.5 עובדים עם טאבלטים כל אחד באופן אישי, ואנחנו קוראים לזה personalized AI. זה בעצם AI שנותן לך את חומר הלמידה על בסיס הרמה הספציפית שלך. כלומר, אם אתה נמצא ברמה 5 וזה שלידך נמצא ברמה 7, אין שום סיבה שאתה תקשיב למורה שמדבר על שניכם באותה צורה. וזה בעצם עובד על עיקרון שבמדעי הלמידה, שמדבר על שבעצם נקרא לזה, אחד האקדמיים המובחרים והידועים ביותר, קוראים לו בנג'מין בלום, בנג'מין בלום פיתח גם את התיאוריה של נקרא לזה פירמידת בלום, שבעצם באה לספר מהם הרמות השונות של הלמידה, שיש לנו את רמת הזיכרון, אחר כך רמת ההבנה, היישום, הערכה. הדברים האלה הם מאוד משמעותיים לכל מי שמעצב חוויית למידה, וכמעט לכל מי שעוסק בהדרכה ובהוראה. ובנוסף הוא גם פיתח איזשהו קונספט שנקרא הסיגמה אפקט. ומה זה הסיגמה אפקט? הוא אומר שבן אדם שלומד, הוא לומד הרבה יותר טוב, אפילו בשתי סטיות תקן, אם אני לא טועה, 2 סטיות תקן מעל מה שהוא היה יכול לעבוד, במה שנקרא במודל המסורתי. ואיך הוא עושה את זה? באמצעות 1 על 1. והיום ה-AI מאפשר בבית ספר הזה, שנקרא אלפא סקול, את הדבר הזה. הוא מאפשר לכל ילד להתקדם לפי הקצב שלו, עם הקושי הנחוץ שהוא צריך. לא להסתכל על מישהו שלי ברמה 7, ולעשות ככה, ולא להבין מה הבורא רוצה, ולהגיד, זה לא בשבילי, אני לא בן אדם ריאלי. אוקיי? המטרה של האפליקציות האדפטיביות האלה, היא למזער או לצמצם או לבטל לחלוטין את מה שנקרא הפערים, את ה-Swiss cheese effect, את הפערים האלה שנוצרים לנו, שאחר כך אנחנו מלבישים עליהם ידע, ובגלל שיש כמו גבינה שוויצרית, אז החורים האלה בסופו של דבר משתלטים על זה שאנחנו לא מבינים את החומר ברמות היותר גבוהות, בגלל שאין לנו את הבסיס כמו שצריך. וזו המטרה של האפליקציה האדפטיבית, זה דבר שמורה לא יוכל לעשות, אין לו את המשאבים, אין לו את הטאץ' האישי, וגם לרוב הפעמים, לרוב המורים, אין את היכולות ואת הכישורים לעשות את זה, ו-AI שוב לא הולך לישון ולא צריך לנוח ואין לו חופשות. אז אנחנו כן רואים שהילדים האלה שמשתמשים במקומות שבהם המערכת כן מאפשרת את זה, הם משתמשים בכלים האלה, לא במקום המוח שלהם, אלא לצד המוח שלהם, וזוכרים את המילה, בואו נראה אם אתם זוכרים, תרשמו לי מה המילה שביקשתי מכם לזכור, 2 המילים. ירדן, מכפיל כוח, כל הכבוד, איזה כיף שיש פה תלמידים שמקשיבים. סתם, כולכם מקשיבים וכולכם אחלה. אז מכפיל הכוח קיים לא רק במקום עבודה, אלא גם בלמידה, אוקיי? אז אני חושב שברמת מערכת החינוך,
זה דברים שצריכים להשתנות, אבל אנחנו לא יכולים לחכות למערכת החינוך. בטח שלא בישראל, שאנחנו לא נעשה עכשיו הסבר ולא נפתח סוגריים על מצבה. כן, אנחנו צריכים לדבר ולהתייחס על המצב, על מה שאנחנו יכולים לשלוט עליו, אוקיי? העניין של השליטה פה הוא חשוב מאוד שנבין, יש דברים שאנחנו לא יכולים לשלוט עליהם. על מה שאנחנו יכולים לשלוט, אנחנו צריכים לעשות את המקסימום. אז ברמה המערכתית, אנחנו כן נצטרך ללמד הנדסת פרומפטים, איך לדבר עם המכונה, ניהול מערכות AI וחשיבה ביקורתית, על מה שהבינה המלאכותית מוציאה, זה כבר אנחנו מבינים שזה חשוב. ועכשיו אנחנו מגיעים למהפכה במבנה הידע, אוקיי? אם בעבר היינו מדברים על ידע רוחבי רחב, עם מה שנקרא מומחיות תוכן, אנחנו רוצים להעמיק את הידע באותו נושא וללמוד עוד שנים ועוד שנים ועוד שנים, עד שנהייתי ספץ בתחום הזה, אוקיי? אם ניקח לצורך העניין, בן אדם עושה תואר ראשון, תואר שני, דוקטורט, פוסט דוקטורט, פרופסור, ואז הוא הופך להיות גם חוקר וגם מרצה, אוקיי? אז המודל הזה התאים לעולם הישן, למקום שבו היה בן אדם שמלמד כיתה. בין אם זה, אפילו אם זה בכיתה אונליין, לא רק כיתה, כמו שהיום אנחנו מלמדים בצורה שהיא עתיקה עם כל הטכנולוגיה. למה? אנחנו צריכים ששיעורים לימודיים יראו ככה, כמו שהם נראים היום. אתם לא חושבים? תרשמו לי בצ'אט אם אתם חושבים היום שאתם חוויתם אי פעם שיעור מהסוג הזה, אוקיי? ואם זה כן, זה מעולה. זה אומר שיש עוד אנשים שמאמצים את הטכנולוגיה כמכפיל כוח, גם ברמת חוויית הלמידה, ולא רק עצם זה שאנחנו מחליפים את הכיתה בזום. אם אנחנו מחליפים את הכיתה בזום או בוובינר, אנחנו עדיין צופים בנטפליקס. לא עשינו פה שום שינוי מהותי. אבל אם אנחנו מגדירים מחדש את החוויה באמצעות הטכנולוגיה, זה כבר סיפור אחר לגמרי, אתם מסכימים איתי? ואנחנו משתמשים בעקרונות של מדעי הלמידה בשביל לטפח את היכולות של הלומד. אוקיי? אז היום אנחנו רואים שהמודל הוא ריבוי. מה זה? ריבוי התעמקויות, אוקיי? אז אנחנו נרצה לפחות שיהיה לנו שני דברים שאנחנו מבינים בהם, עם ידע רוחבי. ככל הנראה לא נצטרך להתמקצע ברמה מטורפת, אוקיי? יכול להיות שמקצועות מסוימים כן נצטרך, אבל בכל מקרה תמיד יש את ה-AI שידע יותר מהאדם, אוקיי? גם בתחום הספציפי שאתה רוצה להתמקצע בו, תמיד ה-AI ידע יותר ממך, אבל אם תקח אותו ותעשה איתו מכפיל כוח, מה, אתה יכול להגיע להיות במקום, לא יודע, מה זה IQ טוב? 170, 180, אין לי מושג, 170, 200, אז אפשר להגיע ל-300, אולי. אפשר להגיע ל-300, למה לא? עם ה-AI. והשאלה האמיתית היא, האם במערכת החינוך של היום, וזה לא נכון רק ל-AI, זה נכון, אנחנו יודעים את זה גם על עצמנו, כי אנחנו עברנו את מערכת החינוך על בשרנו, האם הילד שלנו, האם אנחנו לימדו אותנו רק לזכור, או גם ליישם ולהבין ולהשוות, ולהשתמש במה שאנחנו קוראים אצל בלום, במיומנויות חשיבה מהסדר הגבוה, שזה לא רק זכירה והבנה, אלא גם יישום וניתוח והערכה בעין, וניגוד, אוקיי? וסינתזה, לסנטז בין המידע. אלה דברים שמעולם לא לימדו אותנו איך לעשות, כי מה שעניין אותנו, מה שעניין במערכת החינוך זה אך ורק שנוציא ציונים טובים. והיום, ההסתכלות הביקורתית כלפי הדברים הללו וכלפי הלמידה, היא חייבת לבוא לידי ביטוי בתוך מערכת החינוך. לצערי זה לא קורה, אוקיי? אז כבר דיברנו על זה שילד עם ממוצע 95 שמעולם לא פתר בעיה אמיתית, מול ילד עם ממוצע 82 שבנה מוצר, ניהל פרויקט ופגש לקוחות, זה בעצם ההבדלים, זה בעצם בין התוצר שפעם רצינו לבין התוצר שוב אני אומר תוצר, אז זה לא יפה להגיד את זה, אבל כן, בסופו של דבר הילדים שמסיימים את מערכת החינוך הם תוצרים של מפעל מסוים. אז אנחנו רוצים באמת את הילד מהסוג השני. אז נקודת העיוורון המוסדית, אני לא נכנס לסיבות לזה, כי הסיבות לזה הם באמת הרבה מעבר לבינתי, וככל הנראה הן לא קשורות אך ורק לנושא של תקציב ודברים כאלה, אבל בגדול יש לנו מודל מיושן, המדדים הם מוכווני תוצאה ולא מוכוונים לכישורים ומיומנויות רכות ומיומנויות אסטרטגיות. הכלים הם חלקם אסורים ותוכנית לימודים שלא משתנה בקצב הנכון. אז ארבעת העיוורונות האלה יוצרים יחד פער מסוכן בין מה שילדים לומדים לבין מה שהם יצטרכו ללמוד בחיים. אז מה לא מספרים לנו בבית הספר? אני שוב חוזר בשביל לסכם, ש70% מהמשרות של ילדי היום טרם הומצאו, והשלושה חודשים מול 4 שנים, מול 5 שנים, כל הזמנים האלה הם לא רלוונטיים כשמדובר בשנת 2026, לא כל שכן כשמדובר ב-2032, מתי שהילד שלכם יסיים את הלמידה. מה באמת יכין את הילד שלכם לעתיד?
השאלה הנכונה היא לא איך הילד שלי יצליח במבחן, אלא איך הילד שלי יצליח בחיים. האם אתם מסכימים עם זה שזאת השאלה הנכונה והיחידה שצריכה לעניין אותנו כהורים, והאמת היא שגם את מערכת החינוך. האם אתם מסכימים? מעולה, יופי. טוב, ברור, כי כולנו רוצים שהילד שלנו יצליח בחיים, ובעבר הילד שלנו יצליח בחיים היה שווה שהוא יצא עם 800 פסיכומטרי ו110 בבגרות. תודה רבה שאתם עונים וממשיכים לענות. אז חשיבה ביקורתית, הנדסת פרומפטים, למידה רב-תחומית ויזמות וביצוע. אגב, כל הדברים האלה, שכחתי להגיד, באותו מודל של אלפא סקול, זוכרים את הבית ספר שדיברתי עליו מקודם, אחרי שהם מסיימים את ה3 שעות, אם מישהו מכם חשב, מה הם עושים אחרי 3 שעות, 2.5? יש להם סדנאות על הדברים האלה, חשיבה ביקורתית, הנדסת פרומפטים, למידה רב-תחומית, יזמות וביצוע. למה לנו אין אלפא סקול במדינת ישראל? למה זה צריך להיות משהו שמגיע מהשוק הפרטי במדינה כל כך קטנה, שיש לה כל כך הרבה משאבים בתוך מערכת החינוך? למה אין פיילוט שלוקח מודל כמו אלפא סקול? אוקיי חבר'ה? אז זאת השאלה שההורים צריכים לשאול, מה שאני שאלתי עכשיו. סתם, לא. אם הילד שלי יסיים בית ספר עם ציונים מעולה, אבל לא ידע לפתור בעיה אמיתית, לנהל פרויקט או להשתמש בכלים של העתיד, האם באמת הכנתי אותו לעתיד? התשובה היא כמובן שלא. וחבר'ה, תכתבו לי בצ'אט איך אתם מרגישים בינתיים, והאם כיף לכם, והאם אתם רוצים עוד מזה? האם אתם רוצים עוד מזה? אוקיי חבר'ה, אז זאת השאלה, ההחלטה שלכם היא ההבדל, המערכת לא תשתנה מהר, אבל אתם יכולים, ההחלטה לא צריכה להיות לנטוש את המערכת, אלא להשלים אותה עם מה שהיא לא נותנת. וכמו שאמרתי, יש לנו איזושהי יכולת ושליטה על הדברים שתלויים בנו. אנחנו לא יכולים להגיד, טוב, בוא נחכה למערכת החינוך שתשתנה. בסדר? זה ככל הנראה לא יקרה ב5 שנים הקרובות. אלא אם כן יבואו אנשי חזון מטורפים ויגידו, אנחנו רוצים לשנות לחלוטין את מערכת החינוך. אבל אני לא רואה את זה קורה. האם אתם רואים את זה קורה? תרשמו לי כאן בצ'אט. אוקיי? אז אתם תצטרכו קודם כל להבין שיש פער, ולא לא לשים את הראש באדמה. לשאול שאלות קשות, גם את המורים, גם את המנהלים, וכמובן גם את נציגי הציבור. למה? האם אנחנו באמת מכינים אליו? ומה שאנחנו יכולים לשלוט, נשקיע במוניות העתיד, גם עבור עצמכם וכמובן גם עבור הילדים שלכם. ההורים שהילד שלכם צריך, הם לא ההורים שהמערכת רוצה, אלא אלה שמכינים את הילד שלהם לעולם שהוא באמת יחיה בו. כי העתיד לא מחכה. אבל הילד שלכם, הוא יכול להיות מוכן אליו, אם רק תבחרו להכין אותו. אוקיי? איך אתם מרגישים בינתיים? יופי, אנחנו ממשיכים. בואו נדבר רגע על מה קורה ככל שמחכים. אם אנחנו נפספס את ההזדמנות, מה שיקרה זה דבר מאוד מאוד פשוט. בואו נדמיין 2 ילדים. אחד מהם בן 13 שמתחיל ללמוד AI היום, ואחד שיחכה לגיל 26, רשום במצגת 18, אבל בואו ניקח את הדוגמאות היותר רגיוניות, כי אנחנו מדברים על חבר'ה בוא נגיד 18, זה לא באמת 18, כי יש צבא, אחרי הצבא הוא הולך לטייל, עד שהוא תופס את עצמו, הוא מגיע לגיל 24, 5, מתחיל לחשוב מה אני אעשה עם החיים שלי, אוקיי? אז הילד הראשון יצבור 5 שנות ניסיון אמיתי, עם פרויקטים, תיק עבודות, יבנה קשרים ותובנות שאי אפשר ללמוד בכיתה, שוב, עדיין אי אפשר ללמוד בכיתה, הילד שני יתחיל מאפס, ויצטרך להיות הזנב, ואנחנו לא רוצים שהילדים שלנו יגיעו לגיל הזה כשהם בזנב, ובגלל זה אנחנו צריכים להכין אותם עם איזה שהם כישורי על, שאני אומר כישורי על, הכוונה היא שהם על זמניים, שהם תמיד טוב שיש אותם, ותמיד טוב שאנחנו משכללים אותם, לא משנה באיזה גיל, כדי להיות אדפטביליים למתי שנרצה לבצע איזשהו תהליך למידה. אוקיי, לדוגמה, אם אנחנו מדברים על כישור על, השכלה פיננסית היא סוג של מיומנות על, בגלל שהיא מאפשרת לנו לראות את הדברים ברמה כזאת, שלא משנה מתי ניכנס למשחק, אנחנו נבין מה אנחנו צריכים לעשות ברמת האסטרטגיה. שוב, זה מאוד בגדול אמרתי, אבל אותנו לא לימדו השכלה פיננסית. אני מתאר לעצמי שגם אתכם. תכתבו לי אם לימדו אתכם השכלה פיננסית. אותי לא לימדו השכלה פיננסית, ואני לקח לי הרבה מאוד שנים, עד שהגעתי לרמה שבה אני נמצא היום. שגם אני לא הייתי מעיד על עצמי שאני מומחה, ואני ממש לא, רחוק מזה. אבל יש לי הרבה, אני עד גיל 34, לא ידעתי מה זה ריבית דריבית בכלל. אתם מבינים את הדפקט? ויש לזה משמעות, נכון? יש לזה משמעות? נכון שמי שיודע מה זה ריבית דריבית מבין את ההבדל בין לדעת מה זה ריבית דריבית בגיל 11 לבין לדעת מה זה ריבית דריבית בגיל 34? זו המשמעות. אז ככל שמחכים יותר הפער הדיגיטלי נהיה בלתי ניתן לסגירה, ומי שלא לומד לרכוב על הבינה המלאכותית עכשיו ימצא את עצמו בעמדת נחיתות תחרותית מול ילדים צעירים ממנו. וזה באמת מדובר פה על היתרון שהוא מעריכי, הוא לא לינארי, הוא אקספוננציאלי, הוא מעריכי. אוקיי? אז המסלול הבטוח של פעם
אם אתם שואלים אותי, הוא כבר לא נכון הרבה שנים, בית ספר, בגרות, אוניברסיטה, במיוחד שאנחנו לא יודעים אילו מקצועות יהיו קיימים בשוק בעוד 5 שנים. אז איך אפשר להגיד, לך תהיה X? לא יודע. אני לא יכול, אני בתור הורה לא יודע להגיד לבן שלי מה כדאי לו ללמוד כשהוא יהיה גדול. הילדים שלי צעירים, הם שיהיו בריאים, הם עדיין, אחד מהם בבית ספר בכיתה ב' ואחד מהם בגן. אז אני עדיין לא בנקודה שלכם, אבל אני כן חושב שזה משמעותי, במיוחד למי שיש לו טינג'רים, שיפול לו האסימון הזה, אוקיי? אז המסלול האסטרטגי הוא למידה דיגיטלית, בניית תיק עבודות, כלומר ליצור מה שנקרא project based learning, תוך כדי התנסות ללמוד, ליצור הכנסה ולהגיע לחופש כלכלי, זה אנחנו מקדימים את המאוחר. אוקיי? הרעיון הוא חבר'ה שמחקרים מראים ש40% מהמשרות הקיימות היום יהיו ממוכנות לאוטומציה מלאה חלקית עד 2030. השקעה במסלול הבטוח היא דווקא האימור המסוכן יותר. והיתרון שלנו בתור חלוצים הוא שמי שיעשה את זה כמה שיותר מהר, מה שנקרא לפני שהעקומה משנה כיוון ואז כולם כבר עושים את זה, נקרא לזה ה-early adapters, אני לא יודע איך לתרגם את זה לאנגלית, אולי מישהו יעזור לי בצ'אט, המקדימים להסתגל לצורך העניין, הם אלה שהרוויחו הכי הרבה, אבל זה קודם כל מתחיל בכם ההורים, אם הסימונים לא ייפלו אצל ההורים, אז הם לא ייפלו אצל הילדים, אוקיי? אז חבר'ה, תראו, מה אפשר לעשות עכשיו? אף פעם לא מאוחר בשביל להתחיל, אבל כל יום שעובר הוא יום של יתרון שמישהו אחר מקבל. אז דיברנו על מה אפשר לעשות, שיחה, חשיפה, ביקורת, ולהיות קצת יותר, לדרוש יותר מהמערכות סביבכם ומעצמכם בגבול השליטה שלכם. ההחלטה שלכם היום קובעת את המחר של הילדים שלכם, אוקיי? אנחנו לקראת סיום. אם יש לכם שאלות, אני אשמח מאוד. אני הבטחתי בתחילת הוובינר שאתם לא הולכים להוציא כרטיסי אשראי. אני אפילו לא זוכר אם אמרתי את זה, אבל לדעתי אני אומר את זה בתחילת כל וובינר. אני לא בא למכור לכם שום דבר. אתם לא תוציאו היום כרטיס אשראי. אתם לא צריכים לבצע החלטות חשובות, וגם החלטות לא חשובות. ההחלטה החשובה ביותר שאתם צריכים לעשות עם עצמכם, זה האם אתם לוקחים את מה שעברתם היום ומיישמים אותו בשטח ברמת השליטה שלכם, אוקיי? זה כל מה שאני מבקש מכם. אתם לא צריכים לשלם לי שקל, לא עכשיו ולא בעתיד, ומבחינתי, ככל שיהיו יותר אנשים שיבינו שהסימון ייפול להם, ככה תהיה לנו חברה טובה יותר וסולידריות יותר וצודקת יותר וחינוכית יותר ומחונכת יותר, סליחה, וזו חברה שכולנו נרצה לחיות בה, בסדר? אז בכל זאת, אם מישהו רוצה לקבל ממני קצת מעבר, אוקיי? אז אני כן רוצה להציע לכם משהו בלי שתצטרכו להחליט היום. אם השיעור הזה היום, אם הוובינר, אם התחושה שלכם היום הייתה שהייתם חלק מחוויה שונה, יוצאת דופן, ואולי לא, אולי פחות תתחבר לכם, אולי אולי הרגשתם שהזעתם יותר מדי, אולי דרשתם מכם יותר מדי ואתם עדיין לא בשלים לזה. אם אתם חושבים שאנחנו כמעצבי חוויית למידה, אני בתור מעצב חוויית למידה, יכול לאתגר את הילדים שלכם בצורה כזו שתקדם אותם, אז אני מזמין אתכם להישאר אותי עוד כמה דקות בשביל לדבר על הסדנה הקיצית שבעצם אני פיתחתי. והסדנה הזאת היא נקראת מנוסע לטייס. ואני כבר מתנצל מראש שזה באנגלית, אבל שוב, אל תתרכזו במצגת, תתרכזו בי, ואם יש לכם שאלות אתם יכולים לרשום בצ'אט, וגם התגובות שלכם היו מקסימות היום, וגם השאלות שלכם היו מאוד נבונות, ותמשיכו, אל תפסיקו. אז בשנת 2026 העולם לא צריך, בוא נגיד ככה, העולם לא צריך יותר מהסוג של הנוסעים, אלא אנחנו רוצים לראות טייסים, אדריכלים, מובילי AI, שידעו איך להשתמש קודם כל במכונה בצורה נכונה, ב-AI בצורה נכונה, בצורה איכותית, בצורה יעילה, אבל לא רק זה, אלא גם שיהיו כאלה שיהיו אנשים שידעו לנצל את זה לטובת החברה, אוקיי? ולטובת האנושות, ולא לרעה, אוקיי? אז זה הדברים שאנחנו רוצים. אז מה ההבדל בין נוסע לבין טייס? מה לדעתכם ההבדל? אוקיי, אם כבר המצגת מופיעה, אז אני אשאל אתכם, מה יהיה ההבדל בין נוסע לבין טייס? אם נוסע, בסדר? הוא פסיבי, הוא תלוי באחרים, הוא פגיע לשינויים. מה לדעתכם יהיו הטרייטס או התכונות או המאפיינים של הטייס? לצורך העניין. תרשמו לי בצ'אט מה לדעתכם יהיו התכונות הללו. אוקיי? מעולה. אני
לא רואה פה את הכל, בסדר? כי יש לי פה כמה שקופיות פתוחות ואני לא רוצה לצאת מזה, אבל בגדול אני כן רואה שזה קופצות תשובות שם, וזה מעולה מה שאתם עושים. ואגב, אני מאוד מאוד מקווה שאתם גם שואלים שאלות, כי העוזרים שלי עונים על השאלות בלייב, אז אתם יכולים לשאול שאלות ולקבל תשובות בלייב, חבר'ה. תראו לי מתי בפעם האחרונה הייתם בוובינר שעשה את זה. אז הטייס חבר'ה, הוא זה שיש לו ראייה אסטרטגית, הוא זה שיודע לתכנן את המסע שלו, אוקיי? במקרה של תלמידים, אנחנו מדברים על מסע אקדמי, אנחנו לתכנן מה המטרה שלנו, מה היעד שלנו, לדעת לעשות התאמות, לדעת לקבל פידבק, לדעת לבצע איזושהי ניטור, איזושהי בקרה על מה שאנחנו עושים. בלמידה אנחנו קוראים לזה ויסות עצמי בלמידה, ומדובר פה במיומנות סופר סופר חשובה, שהיא מיומנות על. דיברנו מקודם על מיומנות של המאה ה-21, שהיא מיומנויות שהן על זמניות, אז זה ללמוד איך ללמוד, ויסות עצמי בלמידה, מטה למידה או מטה קוגניציה, שזה בעצם למידה על איך שאני לומד או חשיבה על איך שאני חושב, אוקיי? אז ה-AI לא יחליף את הטייסים, ה-AI הוא בעצם התת-טייס. התת-טייס שמאפשר לי בתור בן אדם לשלוט במערכת, לנווט אותה ליעדים שאני רוצה, ליעדים שאני מאמין בהם, ובשביל להפעיל את המכונה הזאת שנקראת מטוס, הטייס צריך לדעת לבצע הרבה מאוד פעולות ולדעת איך למקסם את ארגז הכלים שלו. וזה בדיוק מה שה-AI מאפשר לנו. למקסם את המוח שלנו באמצעות כאיזשהו extension, כאיזשהו, לא כתחליף, הוא לא יושב במקומנו בקוקפיט, אלא הוא משהו שמצטרף אלינו, אוקיי? extension, מי ששאל, זה כאילו כמו תוסף, כאילו כוח עזר, בסדר? איך זה יעבוד בסדנה שלי? הסדנה שלי בעצם היא לא סתם עוד סדנה על AI. בחלק הקדמי, בדלת הקדמית אנחנו נדבר על הנדסת פרומפטים, אני נדבר על איך לבצע אוטומציות, על וייב קודינג, איך לייצר אפליקציות, איך לבצע דברים גרפיים עם ה-AI, אבל אני אגלה לכם סוד, אתם יכולים לקבל את זה בהרבה מאוד מקומות אחרים. לא באותה רמה, אבל אתם יכולים לקבל את זה בהרבה מקומות אחרים. סתם, אני צוחק, כן? אבל בחלק האחורי, וזה החלק שחשוב, אנחנו רוצים ללמד אותם מיומנויות על. אנחנו רוצים ללמד אותם מה זה מטה-קוגניציה, בלי להסביר להם, ובלי להבהיל אותם במונח. מה זה self-regulated learning, מה זה ויסות עצמי בלמידה, אוקיי? מה זה לבצע חשיבה במיומנויות חשיבה מהסוג הגבוה, אוקיי? איך לבצע חזרה לחומר בצורה נכונה, איך להציב מטרות, איך להכין את עצמם ללמידה, וכל זה בלי לדבר על זה בכלל. למה זה חשוב? כי את כל הדברים מצד שמאל הם יוכלו לקבל גם בעוד 2 ובעוד 3, יכול להיות שהחומר יהיה כבר לא רלוונטי, אבל המיומנויות המשמעותיות ביותר הן מיומנויות העל-זמניות, אוקיי? ואלה המיומנויות שאתם רוצים לטפח אצל הילדים שלכם. והאם מערכת החינוך אכן עושה את זה? התשובה היא לא. האם הייתם רוצים שהילדים שלכם יקבלו את המיומנויות הללו? אתם לא צריכים לכתוב לי בצ'אט, אני כבר יודע את התשובה. אוקיי? אז בשורה התחתונה, AI מספק את התשובות, בלי בעיה בכלל. אבל האדם צריך לבצע את הערכה, את השיפוט, גם במובן הערכי, הנורמטיבי, וגם במובן של התוכן עצמו, אוקיי? אז אנחנו תמיד נרצה שיהיה לנו את ה-backdoor skills, את הכישורים העל-זמניים הללו. סבבה חבר'ה? אז אנחנו ממש לקראת סיום, והנה מה שאתם תקבלו, אוקיי? אתם תקבלו ב6 שבועות איזושהי טרנספורמציה, איזשהו שינוי שצריך לקרות אצל הילד. ילד שקודם כל ברמת המיינדסט שלו, מבין את החשיבות של מיינדסט. מה זה מיינדסט צומח? מה זה מיינדסט שהוא לא מיינדסט מקובע? לא אני לא יודע וזה לא בשבילי ואני ריאלי או הומני או בלה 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 וכל השיט הזה. אלא באמצעות הכלים של ה-AI, אנחנו נעזור לו לפתח מיינדסט משובח שמתאים לטייס של המאה ה-21. שוב, אני לא מתיימר עכשיו לבוא ולשנות אותו ב-180 מעלות, אבל בטח מדובר פה על לתת את הניצנים, את הזרעים הראשונים. אנחנו גם אנחנו נשתמש בכל מיני כלים שבאמצעותם הם יוכלו לבנות, ליצור תכנים, ולקבל עוד אלמנטים של מדעי הלמידה, באמצעות הנדסת פרומפטים למשל. לדעת איך להשתמש בחשיבה ביקורתית בשביל לזהות הזיה של ה-AI, אוקיי? ובסופו של דבר, הם ייקחו את הדברים שהם למדו, בשביל ליישם אותם ב-project based learning, על איזשהו
משהו שהם יוכלו לפתח, בין אם זאת אפליקציה, בין אם זה איזושהי סוג של מצגת שהם יפתחו, כל אחד ברמת ההשקעה שלו. שוב, התוצר הוא לא מה שחשוב, אלא הדרך והשינוי פרדיגמה הזאת הוא הדבר שחשוב. אז אני מזמין אתכם, אם אתם נהניתם היום מהשיעור, לתת בי אמון בזה שהילד שלכם יקבל ערך בסדנה הזאת, בסדנה הקיצית הזאת. יש לנו למען האמת 10 מחזורים בסדנה, אז יש לנו יחסית הרבה מקום כרגע. אני לא יודע באיזה שלב אתם רואים את הוובינר הזה, אבל בגדול מדובר על עד 30 משתתפים בכל סדנה, והסדנה הזאת תהיה בשעות הבוקר, והיא תהיה מאמצע אוגוסט עד החגים בעצם. כלומר, הסשנים יהיו מאמצע אוגוסט ועד החגים, כלומר זה ייכנס גם לתחילת שנת הלימודים, כדי שהילדים יוכלו גם להרגיש את הדברים בתוך שנת הלימודים, למרות שעד החגים זה אף פעם לא ממש מתחיל ולא מתניע שם. לגבי העלויות, חבר'ה, אני אשאיר פה לינק. אנחנו לא מדברים על סכומים גבוהים, כי מדובר בפעם, משהו שאנחנו עושים פעם ראשונה, וכן, לי חשוב גם ללמוד על הדרך, זה שאתם נותנים באימון, אני מחזיר בחזרה בזה שהסכומים יהיו לא גבוהים. זה מדובר פה כמה מאות שקלים לסדנה למשתתף, בסדר? זה לא יהיה המחיר בוא נגיד ככה, לא תשלמו יותר משני שיעורים פרטיים במתמטיקה, בסדר? אם אתם איזה. קודם כל, אני משאיר פה לינק בצ'אט, תירשמו, תענו על שאלון. אנחנו לא נוכל לקבל את כולם, גם כי אני מאמין שתהיה הרבה ביקוש לזה, וגם כי אני חושב שיש קודם כל עדיפות לאלה שהם טינג'רים, ולא דווקא חבר'ה שהם בני 10 או 11, אבל יכול להיות שאם יהיו מספיק נרשמים מהגיל הזה, אז נעשה סשן נפרד אך ורק אליהם. וגם בשאלון יהיה לכם גם אפשרות לבקש שעות מסוימות. נגיד אם אתם מעדיפים שעה 9 או שעה 11, או אם אתם מעדיפים שעה 2 בצהריים, יהיה לנו מחזור אחד כזה, או אפילו מחזור ערב. תלוי, נראה כמה ביקוש יהיה לזה. זהו חבר'ה, אז לי קוראים אלעד ציון, אני מאוד מאוד מקווה שנהנתם, אני קצת גלשתי פה בזמן, אבל אני מקווה מאוד שבסופו של דבר הצלחתי לתרום לכם להבנה, להפלת האסימונים, ולהבין שאפשר גם אחרת. אני מאחל לכם שיהיה לכם רק טוב ושקט ולהתראות. ביי ביי.